有。ברוכים וברוכות הבאות לפודקאסט לממימת, מפית הפודקאסטים של ישראל היום. אני גל צייכנר ואיבדתי את הבן שלי נוח לפני 5 שנים, והיום איתי אלה בר, בת 31, מנהלת ברשת מעדניות בוטיק בעיר, ואיבדה את פז לפני כמעט 9 שנים, הבן זוג שלה, בצוק איתן. ועד פה הקטע הקודר, אני מקווה. אז היי, איזה כיף שבאת. ואני אגיד שאותך בעצם הכרתי לפני שנוח מת, אז את לא הרבה, כאילו חוץ מהחברים מהמקור, לא הרבה אנשים הכירו אותי לפני, כאילו הרבה אנשים לא הכירו אותי בעצם לפני. אז את יודעת, חייתי לפני ואיך נוח היה איזה קטע. האמת שכן. כי לא הרבה הכירו אותו. ועוד יותר היה לי קטע שרק הרבה זמן אחר כך גיליתי בעצם את כל הסיפור עלייך. כאילו, כי אף פעם לא את... תמיד היינו באים לגן, אני אגיד שהיית גנן של דוד, ותמיד היינו באים לגן, ותמיד היית חייכנית ושמחה וטובת לב. עכשיו, זה לא שבגננות תמיד שמחות וטובות לב, יש כאלה שהן קצת יותר מצוברחות, אבל בך לא נתקלתי בזה אף פעם, אז זה הפתיע אותי, כאילו. זה הפתיע אותי שפתאום... כי לא רואים עליי. כי לא רואים עליי. אז בואי תספרי לנו קצת על פז ו... אז את פז הכרתי כשהייתי בת 14, במחנה של השומר הצעיר. מהרגע הראשון... הוא גם היה בן 14? כן, היינו בני אותו גיל. יואו! מהרגע הראשון התאהבתי בו. כאילו, יש לו חיוך ענק עם שיניים לבנות, והכי שובב וממיס שיש. וכזה היה כזה קצת משחקים של ילדים, אז היה מסנג'ר, אז היינו מתכתבים אחרי זה כזה מלא במסנג'ר ומדברים בטלפון, עד שכזה חיכיתי שהוא יזמין אותי כבר כזה לדייט. וזהו, כאילו מכל הנאורים עברנו יחד, כל התיכון. גרנו במרחק של כמעט שעתיים אחת מהשנייה, אני מקיבוץ אנדור והוא מקיבוץ עברון, ליד נהריה, אז... אז היינו צריכים לעזר בהורים, בהתחלה גם כזה, את יודעת, ההורים שלי, כשדיברתי איתם על זה... בואי, בת 14 זה כאילו... הם אמרו, טוב, יאללה, ניקח אותה פעם, פעמיים, הם יבינו שזה לא הולך, וכאילו ישחררו את זה, ולא נראה לי שמישהו באמת האמין שזה ככה יחזיק וככה יישאר. זה די מטורף. כן, וואי, אהבנו, כאילו, אהבת נאורים, זה כזה הכי טוטלי שיש. הכי טוטלי. זה הדבר היחידי שמעניין, לא משנה בית ספר, זה כאילו, הוא היה ממש כל החיים שלי. בוא'נה, אז הייתם 7 שנים ביחד בעצם. 7 שנים ביחד. אחרי התיכון עשינו שנת שירות ביחד. יו, איזה כיף. בכפר הילדים נרדים, בערד. אז גם הייתה לנו שנה שהיא ככה יותר שגרתם ביחד, קרובה, ממש. שגרנו ביחד סוף סוף, בלי כל התיזוזים. בלי נסיעות. לגמרי. בוא נה, איזה משמעותי זה מערכת יחסים. אומרים הרבה פעמים שזה השלב שהמערכת יחסים קורסת. בזה שאנחנו ביחד פתאום. אז היא שרדה גם את זה. ואז התגייסתם? ואז התגייסנו. ואז התגייס לצנחנים. אני הייתי בחיל חינוך, רוב הזמן עשיתי יומיות, אז ככה שכל פעם שהוא יצא, אז הייתי כל כולו, כל כולי מוקדשת אליו, מגיעה אליו הביתה, כזה רק ליהנות ביחד מהזמן שיש. ואז הגיע צוק איתן? או שהוא הספיק להשתחרר? לא, פז... יצא לקורס קצינים. אני כבר השתחררתי בצוק איתן. הוא בדיוק חזר לחיילים שלו, קיבל את הצוות שלו. קיבל אותם כבר קצת לפני, אבל ביחד הם נכנסו בעצם לצוק איתן. לפני שהוא ירד לדרום, זה היה בדיוק בין שובו אחים להתחממות שהייתה בדרום. לא ראיתי אותו כמעט חודש ומשהו. כאילו, זו הייתה תקופה שהייתה מאוד אינטנסיבית.
ובין לבין, כאילו, הוא הצליח כזה לסדר רכב מהיחידה, לבוא להגיד לי שלום רגע לפני שהוא ירד לדרום, ואני כאילו הייתי בהתרגשות צי, הייתי בדיוק במועדפת שלי, בשפעים, אז כולי כזה, לבשתי סמלה יפה, והכי התרגשתי, וכזה. צי הזכירו שיש לו לאן לחזור. וגם, כאילו, נגיד, כל הזמן מדברים על הפגישה האחרונה בינינו. זו הייתה הפגישה האחרונה? זו הייתה הפגישה האחרונה, אבל כאילו, אם אני חושבת על זה, זה לא הייתה איזו פגישה, מי יודע מה, לא יודעת, דרמטית, או כאילו, אני, בלב שלי, זה היה הכי כזה, טוב, הוא יורד לדרום, ייגמר מה שיגמר. זה פעם ראשונה שהוא היה באיזשהו מבצע צבאי בצבא? כן. כן, לא חוויתי איתו, ידעתי שיש כימי, כל מיני... זהו, כימי, כאילו, יש תקופות שיותר הרי יש בשגרה גם. כן, אז ידעתי שיש כל מיני דברים תוך כדי השירות. השירות, אבל כאילו לא היה משהו שעכשיו ממש חששתי. וגם הפעם, פז השרה עליי המון המון ביטחון במהלך כל הזמן שהכרתי אותו. וגם בפעם הזאת, כאילו... לא היה לי ספק שהוא יחזור, כי פז הוא כזה, הוא מסתדר בהכל, והוא מצליח בהכל, והוא טוב בהכל, והוא כל יכול כזה, ואין מצב שזה יקרה לו. זה הייתה גם הגישה שלו? הוא לא דיבר על... על פחד. על פחדים, גם בתור מפקד, כאילו, אם אני יושבת עם החברים שלו, אז גם, הוא לא התעסק בזה כל כך. כאילו, או מחוסר הזמן כמפקד, כן. או מהעניין שהוא צריך להוות איזושהי דוגמה וקצת אולי להסתיר את הרגשות והחששות שלו. כן, להיות גברי. כן. להיות לוחם. אז כן, אז בשיחה הזאת בעצם היה רק הרבה אהבה וכזה התחננות שלו כזה, אבל תחזור אולי מהר. וזהו. וזהו? כן. כאילו, כמה ימים לפני שהם נכנסו בפועל, הוא התקשר אליי להגיד לי שהם באמת נכנסים, ושכבר לא יהיה לו טלפון בזמן הזה, ובזמן הזה זה 5 ימים בעצם שהוא בלי טלפון בפנים? כן, פז נהרג ממש בתחילת המבצע. אז רוב הימים האלה הייתי שולחת לו מלא הודעות, כשהוא יפתח את הטלפון ויראה, וכל הזמן הייתי מספרת לו מה אני חושבת, ומה קורה איתי, וכמה אני חוששת, ושמעתי שפה, ושמעתי ששם. ומצד שני, גם שמעתי המון דברים שמאוד הרגיעו אותי. כל הזמן אמרו שהם במקום יחסית בטוח, שלא קורה שם הרבה דברים, או שהם הצליחו, כאילו... אז כאילו כל הזמן היו קולות שהרגיעו אותה? כן, דיווחים מהשטח שהם ממש בסדר ושהם מתקדמים טוב, כאילו. ואז קיבלת הודעה? אז רגע ההודעה הוא רגע מורכב. מי הודיע לך? אבא שלי הודיע לי. אוקיי. הוא נשלח למשימה. בעל כורחו. כן, זה היה מין יום שגרתי כזה בעבודה שהרגשתי פתאום שאני כזה קצת לבד, שכאילו רוב החברים שלי בעבודה פתאום עסוקים בדברים אחרים, וכזה קיבלתי הודעות לטלפון על פז, ואם הכל בסדר, ואם שמעתי משהו, ופתאום חברים התקשרו כזה לברר מה קורה איתי. ובכל הזמן הזה עולה בי איזשהו חשש, אבל כאילו המחשבה הראשונית היא כזה... יותר מבדרך כלל שואלים כאילו? כי כאילו... כן, כי אנשים שהם לא כל כך קשורים אליי שלחו לי הודעות, כאילו... אבל אני מאוד מנסה להרגיע את עצמי שאם יקרה משהו אני אדע והכל יהיה בסדר, וכאילו אני הראשונה להגיע לזה, כאילו... כן, חדשות רעות מגיעות מהר. כן, אז ברגע שאבא שלי בעצם נכנס לעבודה, שזה גם לא משהו כן, שקורה... כן, למשהו יבוא לעבודה שלך. בשום צורה ביום-יום שלי, אז כבר הבנתי שמשהו קורה, רק אני זוכרת את זה כזה במעורפל, אבל אני רק זוכרת שהתחננתי אליו
ממש הבטיח לי שהכל בסדר, יו. שלא קרה כלום, שאולי הוא נפצע, והוא לא עונה לי. כלום הוא לא אומר? הוא לא אומר לי כלום, הוא רק מחזיק אותי, כי נפלתי כזה שם על הרצפה. כאילו, אין לו משהו טוב להגיד. חד משמעי. מי אמר לו? זה הגיע דרך מישהו מהקיבוץ של פז, שכזה ההורים של פז ישר אמרו, תודיעו לאלה. יואו, איזה מעמד מטורף לעמוד מולו, שעכשיו צריך להודיע לאבא שיודיע לך, כי ברור שבואי, את ילדה. כן, וגם כי אין משהו שבעצם מארגן את זה, כן, את זה שכאילו אני צריכה להיות בסבב הודעות נכון, של ה... נכון, כאילו הקטין העיר לא מגיע אלייך. לא. שזה קטע. היום אני חושבת שחלק מהחוקים האלה השתנו כן? לבנות שעדיין משרתות בצבא. אוקיי, אני יכולה להבין את זה, כי גם מצד שני זה גם מגיע מהר. כי אז קצת יותר קל להם נראה לי לתפעל את זה, פשוט. כן, גם מצד שני יותר קל לך גם לקבל את המידע הזה אם את בצבא. כאילו, לא יודעת, אולי בתפקיד, תלוי בתפקידים כזה, אבל אני חושבת שהחדשות מגיעות יותר מהר, כשאת בתוך המערכת. אז שם אני כמעט בטוחה שזה כן כבר עבר איזשהו תהליך יותר ממוסד, ויש מישהו שבאמת מודיע לך את זה גם... יש נוסח ברור כשמגיעים למשפחה שכולה, מה אומרים, ואתה לא יכול לסטות מהנוסח הזה. כן, כי זה מין, אתה צריך את הוודאות הזאת ברגע שזה קורה. כשאני הגיעו אליי ואת לא נאמר לי, פז נהרג, כאילו, אז היה לי, כן, אולי ניסה לבית חולים, אולי כאילו, אולי הוא לא מת. זה קטע, יש בזה משהו בטקסיות הזאת, אני חושבת של הקצין עיר הזה של... בעיקר מבחינה פסיכולוגית, לקבל את הבשורת. ואז מה, אבא שלך לוקח אותך מה להורים של פז? כן, משם נסענו ישר למשפחה של פז, ברגע שהגענו לשם, המשפחה של פז ממש דאגה ששום דבר לא יתפרסם עד שאני מגיעה לשם. זה חמודים. כן. טוב, גם אותך הם מכירים מגיל כלום. נכון. אבל בכל זאת זה, כן, זה לא, משהו זה שמאוד מאוד, מאוד מרגש אותי וכזה... לא, זה מדהים שהם דאגו לך ברגעים האלה שעל מי חושבים. כן, וזהו, ואז באמת, כאילו אני חושבת שזה עדיין לא באמת היה, לא עיכלתי את זה יותר מדי, או הבנתי... עיכלת מישהו מת לפני זה? מישהו שמת? האמת שלא. כאילו, הסבים שלי נפטרו בילדות, אבל לא עכשיו משהו לא ש... לא הכרת מישהו שמת, כאילו. כי זה קטע. כי ילדים ל-21 לא מכירים מישהו שמת, הם לא יודעים איך מתמודדים עם זה. לא, גם טפו-טפו, החיים שלי באמת היו כאילו... כל הכוכבים שלי הכי הסתדרו. כאילו, הייתי הילדה באמת הכי מאושרת ש... שזה מדהים. כן. ואז ישבת שבעה? כן, ישבתי ישיבה אצל המשפחה שלו. היה לנו שם חדר בקיבוץ, שכזה היינו באים בסוף השבוע, אז אני הייתי שם עם חברות, כל החברות שלי באו לישון איתי, להיות איתי, להעביר איתי את הימים האלה. לא עזבו אותה. לא, אם תשאלי אותם, זה הייתה שיבה, הם רק מדברות עליה, כן? על איזה אוכל היה שם, הם הרגישו בבית מלון. באמת, היה אוכל טוב? אוכל מצוין, לא, בקיבוץ, זה לא מהחדר אוכל. לא, לא, ההורים של פז, יש להם... לא יודעת, אני כזה אומרת, אוקיי, חדר אוכל, מה יכול להיות פה כל כך טוב? לא, אז אמא של פז היא מגיעה מבית שמבשל אוכל מאוד מאוד טעים, אז... אז היה אוכל טוב? כן. וגם, את יודעת, אני מסתכלת על זה בדיעבד, אבל... זה אווירה צעירה יחסית. זהו, יש המון... כאילו, זה המון המון חברים של פז שבאו. וזה גם קיבוץ, אז בטח כאילו יש כל הזמן תנועה. כן, כל הזמן. כאילו, זה היה מטורף. כאילו, היינו... איזה קטע זה. היינו עטופים בכל רגע שם. ממש. שזה מדהים. כן. ושנגמרת השבעה? מה את עושה? כאילו, מה את עושה? ילדה בת... כאילו... שלא חזרתי כל כך לשגרה,
חזרתי חזרה לקיבוץ, להורים, עזבתי את העבודה שעבדתי בה באותה תקופה. גם החברות שלי כזה יצא שרובם... היו בקיבוץ? כן, התקבצו חזרה בקיבוץ, וכזה עברנו את התקופה הזאת מאוד ביחד. וכל הזמן גם הייתי אצל המשפחה של פז. זה היה כזה מין הבית שלי, הבית שלו. ובשנה הראשונה הייתי עסוקה המון בלהנציח את פז בכל מקום שאפשר. היינו, כאילו בנינו אז את הגן לזכרו. הכל התעסק מאוד מאוד סביב זה, כאילו... לזכור אותו. כן, בכל דרך. במיוחד שגם... אני הרגשתי שמהרגע הראשון אני צריכה לספר לעולם מי אני. כי נלחמתי על זה מהרגע הראשון. כאילו, המקום שלי לא מוגדר, המעמד שלי לא מוגדר, מבחינת כל הגורמים הרשמיים. נכון. אני לא קיימת. סתם חברה אקראית יכולה להיות באותה מידה. כן. אז זה גם היה עניין. כאילו, בוקר אחרי שפז נהרג, כבר הייתי בחדשות, וכבר סיפרתי עליו איך שאני רואה אותו, ואיך שאני מכירה אותו, כי זה מה שהיה לי חשוב, כאילו... לקבל את המקום הזה. גם לקבל את המקום הזה, וגם שאנשים יכירו את פז דרך העיניים שלי. כאילו, לא כלוחם, הגיבור, כנער, אפילו, כאילו, מה היינו? היינו באמת ילדים תמימים, שאוהבים, עם שטויות. כן, מלא אופטימיות לחיים. כן, כאילו, ושיקורים, ו... אז כאילו, היה חשוב לך להנציח את זה בעצם? כן, היה לי חשוב שכזה יכירו אותו כמו שאני ראיתי אותו, ואיך שאני גדלתי ביחד איתו, והפכתי להיות מי שאני. כן. כאילו הרווחת 7 שנים שזה די מדהים, שזה... כן, אני מודה על זה ממש. שזה גם גיל מאוד מאוד מוצב, אז בעצם הוא עיצב אותך, כאילו יחד איתך. כן, ממש ביחד. אבל אחרי השיבה והעסקות הזאת, בשנה הזאת, שמתעסקת בכל ההנצחה, יש עדיין מישהו שעוטף אותך, או שאת עם המשפחה של פז, עם המשפחה שלך והחברות, אבל לא מדברים על זה? מדברים על זה תמיד. כן? כן. זה תמיד פתוח? הייתי כותבת המון, הייתי משתפת הרבה ברשתות. כן, הייתי מדברת על זה... בכל מקום שאכלתי. שזה מדהים. זה כאילו מאוד עוזר להתמודד עם זה. עוזר ולא עוזר. למה? נראה לי. כי אני חושבת שההתעסקות הזאת, כל הזמן בלהנציח ולספר ולהילחם על המקום שלנו, של החברות השקולות, והשיח סביב זה, כאילו קצת שכחתי שאני גם צריכה להתאבל. ואני צריכה... כן, זה הבריחה לשם. לכאוב את זה, כן. אז יש בזה משהו שמאוד מחזיק ומאוד עוזר לך כביכול להתקדם ולהמשיך. נכון. אבל כאילו רק בשנים האחרונות אני מבינה שנכנסתי לאיזשהו תפקיד, לקחתי על עצמי איזשהו תפקיד, הסכמתי לחשוף את עצמי ככה במקומות בטלוויזיה, בכנסת, בדברים שהם לא פשוטים. נכון. וכן, ואיפשהו שכחתי כזה רגע את עצמי. אז מתי כן הגיע האבל? ההתאבלות, ההתמודדות? אגב, את יודעת, אומרים שאבל הוא תהליך שהוא לא שנה, הוא לא שנתיים, הוא יכול להיות גם 5 ו-10 שנים. זאת אומרת, אין לו... אין לו. אין לו זמן מוגדר. ממש לא. אני חושבת שאחרי שהבנתי כמה האירוע הזה השפיע עליי, אז התחלתי להתאבל על עצמי, ואפילו לכעוס לפעמים על פז, כי זה לא משהו שהיה לי בהתחלה. שזה קטע. כן.
לא היה לי, היה לי, זה הגיע לי ממש בשנה. זה ממש אבל לא. חלק משלבי אבל, כך אומרים, אני לא... כן, כן, אבל הגיע מאוחר, אני בהצדה מאוחרת. זה גם משהו, את יודעת, נגיד, אני תמיד עם הפסיכולוגית שלי, אני אומרת לה, אבל אני לא כועסת, אני אומרת, אבל אי אפשר לא לכעוס, צריך לכעוס על מה, אני אומרת לה, אבל אין לי על מה, לא... כן, אז הרבה, הרבה זמן לא היה לי על מה, ובשנים האחרונות שאני כבר... בת 31, ועבר הרבה זמן, והחיים לא תמיד מאירים אליי פנים, ולא תמיד פשוט פה. אז כן, אז יוצא לי כאילו, בוא נה, כאילו, איך השארת אותי פה? מה השארת אותי להתמודד עם זה לבד? כן, למה? מה, מה, איפה? איפה אתה? כאילו... את חושבת שהוא מלווה אותך? כן. קודם כל, כאילו זה כזה מאוד מורגש לי. כן? איזה כיף. אם זה בחלומות... די! מה, הוא ממש את רואה אותו? כן. יואו, איזה כיף. כן, הוא לא בא הרבה. בסדר. אבל לפעמים שאני מבקשת מאוד חזק, הוא פתאום... די, נו! מקשיב לי, כן. וואי, איזה דבר כיפי. גם איזה כיף שאת יכולה, כאילו, אתה אומר, אם אני מבקש חזק. כן, אני קמה בבוקר ואני כזה, אני לא מאמינה, הוא באמת כאילו בא. יואו, איזה כיף, זה כאילו ממש כיף. כן. ואת מדברת איתו? אני מדברת איתו, הרבה פעמים יש איזשהו שיח, אבל עוד לא, כאילו לא יצא לי חלום שהוא ענה לי, או כן. שאני זוכרת. כאילו, יש בינינו שיח, אני מדברת, אני זוכרת את השיחות שלנו, וכביכול את מה שהוא ענה לי, ו... אבל... אני לא שומעת אותו. איזה קטע. כן. וגם לפעמים הוא נמצא בחלום, אבל כאילו הוא בהתרחשות, הוא לא כאילו, פז חזר לחיים, פז זה, אבל כאילו, אני לא רואה אותו. בחלום אבל הוא מת או חי? בחלום הוא תמיד חוזר לחיים, או חוזר מהשבי, תלוי איזה חלום מגיע, וואו, אבל כאילו ממש תמיד ש... הוא חוזר, כן, תמיד הוא חי. אחרי שנה שאת עוסקת בהנצחה, את כבר מבינה שזהו? או שאת כבר קיימת באיזשהו מקום, הפנטזיה? אני מבינה שהוא כבר לא יחזור, אבל גם היום, כמעט 9 שנים אחרי, כאילו, לפעמים כשאני מדברת עליו, וכזה נמצאת עם חברות ומדברת עליו, סתם כאילו, לא עכשיו באיזה... בקטע מבאס. כן. מדברת, מספרת סיפור, את זה, כאילו, סתם חושבת, סתם כן. עלה לי שיר, כאילו... אז איפשהו יש לי תקווה. כאילו, זה אני קטע, כזה... זה נחמד אבל. כן, כאילו, חברות שלי אומרות לי לפעמים כזה, לא, את שמה לב שאת מאוהבת כשאת מדברת כאילו עליו, את שמה לב שאת קורנת, את שם... שיור. הוא ממש מוציא ממני את החיוך הזה, ומין את ה... כזה הרגשה ש... אוקיי, כאילו... הוא לא נמצא, אני יודעת לא, את ברור, זה, אבל... לא, ברור, אבל עד היום הוא מוציא ממך... את עד היום אוהבת בו? כן. לא התאהבת? תמיד שאני התאהבתי. ועדיין הוא זה? הוא תמיד יהיה. תמיד כאילו יהיה אני משהו מיוחד. כאילו אני אומרת, איזה קשה זה להיות עם אלמן או עם אלמנה, כי... כי תמיד אתה כאילו למה תשתבל, איזה מישהו מת, הוא תמיד יהיה יותר טוב. כאילו, איך אתה נצח מת? האמת שזה באמת שאלה. כאילו, את כל הזמן משווה, איך זה עובד שאחר כך מתחילים לצאת? קודם כל, השוואה היא כמו, נראה לי, כל... כן, אבל מישהו מת הוא תמיד יותר טוב, כאילו... נכון, אבל לא מי... יש עילה סביבה, סביבו, כאילו, את יודעת, בקטע... אבל זה מין לא רלוונטי, כאילו, אתה חי... הוא מת, כאילו, אתה כבר, אתה כבר בפה איזו פוזיציה שונה ממנו, כאילו... את אומרת, זה כבר מנצח. כן. איך באמת דייטים, נגיד, מתמודדים עם זה? מתי את מספרת? אני משתדלת... תראי, מי שעושה עלייך גוגל בטח כבר יודע. נכון, אז לפעמים אני חוסמת את עצמי קצת, כדי שלא ישר... מה זה חוסמת? את הרשתות, את הפרופילים, שלא ישר ידעו את כל ה... כן, אבל נגיד בגוגל, נגיד שהיית בטלוויזיה, זה לא קופץ? אני לא יודעת מה, אנשים עושים גוגל לפני שיוצאים לזה? לא יודעת, נראה לי לבטאים, לא. נראה לי עושים באינסטגרם, זה מה שאני מכירה. נכון. להגיע לגוגל זה אולי כזה... לא, הצעירה ממני זה מסביר. אוקיי, אז לא.
אבל כן, או שחלק מכירים כבר מראש. מי שמכיר זה פחות זה, אבל מי שאת צריכה לספר לו מעטך. בכלל, את מספרת את זה באיזה סיטואציות חוץ מדייטים? נדיר, בעבודה זה רק לקראת יום הזיכרון, אם אני מתחילה עבודה חדשה. אני גם גיליתי את זה עלייך סביב יום הזיכרון, לדעתי. כן, רק בימים שאני צריכה רגע כזה חופש. חופש להגיע לבית עלמין. אני לא מספרת את זה. כאילו, בדייטים אני מספרת... אז איך דייטים מגיבים? יש כאלה שזה כאילו מרגיש שכזה, הם ישר יגיבו בכל טוב, ואני יודע להכיל, ואני רגיש, וכאילו יספרו את הסיפור של כמה הם יכולים להתמודד עם זה. ימלו, ירימו לעצמם. כן, עד שהם ידעו למה הם באמת נכנסים. ויש גם את אלה האמיצים שאומרים לי, וואלה, כאילו, בא לי משהו קצת יותר פשוט אולי, כאילו... שזה דווקא אני מעריכה, אני חייבת להודות. זה מעטים כאלה שאומרים את ה... זה קטע, כי כאילו מצד שני, זה גיבור ישראל מת, אז כאילו... כאילו צריך לתמוך. כן, האמת שזה מעניין, כי גם אף פעם לא יותר מדי שאלתי כזה... מה? כאילו מי שהיה שיצאתי איתו אחרי שפז נהרג, אז הוא כן הכיר, הוא כן ידע למה הוא נכנס כביכול. וגם, תמיד היה הרגשה שכולם אומרים, וואו, איזה יופי, היא הצליחה והיא התקדמה. היא השתחררה. היא בסדר, היא תהיה בסדר, יש לה עכשיו מישהו, כי תמיד זה העניין. ברור, אם היא תצליח... את עכשיו יצאת עם מישהו, את עכשיו בזוגיות, כאילו, רוצים מאוד את הסוף הטוב הזה של כאילו... ברור. לא, גם לא רוצים שתישארי באותו מקום. ברור, כי אני צעירה ויפה וכל החיים לפניי. כן, משפטים זה... כאלה מעצבנים, כן, שכל מה, החיים מה מעצבן, אומרים. אמרו לך, כי בטוח אמרו לך, עוד יבוא בחור. אמרו לי, תגידי תודה שאת לא נשואה, שאין לך ילדים. כן, אמרו לך להגיד תודה? כן. באמת, הדברים שאנשים מעריכים. כן, תודה. שיש מבצעים בכאלה, זה עושה לך קצת... כן. כן, זה גומר אותך? כן, עם השנים הבנתי... הרבה דברים שגורמים לי לטריגרים ומעוררים פתאום את הפחדים, את החששות. שלאו דווקא קשורים אליו ספציפית או שכאילו... איך שיש התחממות בדרום. כן? זהו, כאילו... יו. ואת יודעת, ואני הולכת לעבודה וצריכה לתפקד וכאילו... כן, כן. כי שוב, אין את ה... אין את הפריבילגיה. אין את ההבנה הזאת, כן, שהדבר הזה יכול להתעורר בי, כאילו, מתי שזה בוחר, לא מתי שאני רוצה או מצליחה ללוות את זה. כן. אבל כל התחממות בדרום זה ישר... מכניס אותך לאיזשהו מוד אחר. כן, ימים קשוחים ו... ברגע שיש גם חברות שנכנסות, חברות חדשות, זה גם מאוד באמת? משפיע עליי, כן. למה? כאילו שאת צריכה לספר את זה? כי אני אומרת, וואו, הן רק עכשיו הולכות, כאילו, מתחילות את כל החבר. חברות שמאבדות. כן. כשיש חברה חדשה שנכנסת למעגל הזה, זה כאילו גומר אותי. אני חושבת גם שבגיל כל כך צעיר לאבד משהו כל כך קרוב, זה א' פרופון טומטי מבגר אותך פי מיליון בערך מבני דורך באותו שלב. כי גיל 21 זה באמת גיל נורא נורא צעיר. אתה אחרי צבא, אתה לפני טיול, מתעסקים בשטויות. נכון. כאילו, ואת מתעסקת כבר בדברים של חיים ומוות. כן. כאילו, אני חושבת שהגיל הזה הוא גם נורא נורא קריטי. כאילו, נכון שאומרים... מזל שאת לא נשואה וילדים, אבל בגיל הזה יש את הבעיות שלו. לגמרי. כן, בכל גיל זה לא יתאים כנראה. לא, ברור, ברור. אבל אני אומרת שבגיל הזה יש התמודדות אחרת. כמו שאמרנו, את לא הכרת אף אחד שמת לפני זה. זאת אומרת, זה התמודדות אחרת בגיל, כל גיל ו... כן, אני מרגישה את זה הרבה על
קצת חברים יוצאים לטייל, שזה גם, יש לי זמנים מוגבלים לטייל, כי באפריל זה כבר יום הולדת, ואז יום הזיכרון, ואז הזכרה. אז זה משאיר את ספטמבר, כאילו חודשים מסוימים לטייל בהם. והמעבר ללימודים, וכאילו אני הרגשתי שאני מתמודדת עם משהו כל כך גדול, הנפש שלי כאילו לא יכולה להכיל את זה, ואז להתמודד עם עוד אתגרים בחיים, כאילו זה היה לי כזה, אני לא אעמוד בעוד משהו, כאילו שהוא יומיומי כביכול, שרוב האנשים מגילים אותי. כן, אבל מצד שני, את חברות שלך באותו זמן מתבאסות על איזה דייט שהבריז להם, או על איזה מבחן שהם לא צלחו. כן, בהתחלה הם היו נזהרות מלי לספר לי כזה, כן, הם עושים לי, מה אני בוכה בכלל היה דרך, כאילו, אבל כן, כל אחד. אבל באיזשהו שלב הם שחררו, או שהם עדיין ככה רגישות לידך? לא, אני חושבת ש כאילו, די מההתחלה זה כבר, גם אני רוצה לתת מקום בטוח, רגיש בנוח לידי. לא, אבל את יודעת, אנשים כזה, כן, מה זה כבר להיחשל במבחן? כן, לפעמים אומרים לי, כאילו, את העניין הזה של, טוב, פרופורציות כזה, אבל זה לא מעצבן אותך? לפעמים זה מעצבן, כאילו, אותי, ש כזה את יותר מסכנה. שמי, גם אני לפעמים יוצאת מפרופורציות. כן? כאילו, גם אני כזה מין מנסה להחזיר את עצמי לכזה, טוב, אלא, די, כאילו, וואלה, זה נכון. כבר עברת משהו, זה קשים. הכל טוב, כאילו זהו, אז עכשיו הכל קטן עלייך. לא? הרבה שהייתי מסתובבת במחשבה כזאת. אבל זה יום. כזה, אני הרבה כאילו עושה את זה. שכאילו, יאללה, הבן שלי מת, מה יאתגר אותי? או, לא יודעת, כאילו, בסדר. כאילו, התמודדתי עם זה, התמודד עם הכל. כן. כאילו, כן, מה משהו שלפעמים מעודד, שאתה יודע שקיימים לא, אני אומרת, זה לא שבר אותי, אז מה ישבור אותי עכשיו? המבחן הזה, איזה בחור שזרק, כאילו כזה. אז כן, לקחת, כאילו, תכלס, ההתמודדות האמיתית שלי נראה לי אחרי המוות של פז, זה הייתה באמת שסיימתי את המערכת יחסים השנייה שהייתה לי אחרי פז, ופתאום מגיל 14 עד גיל 27 נראה לי זה היה, פתאום מצאתי את עצמי באמת לבד, כאילו צריכה להתמודד עם זה, וצריכה, כאילו, ואז גם, כולם אומרים לי, יאללה, כאילו, כבר קרה לך משהו יותר גרוע, מה זה הפרידה הזאת עכשיו? כאילו אבל כן, פתאום הייתי לבד, וההצלחות שלי היו לבד, וההחלטות שלי היו לבד, והכל כזה היה שלי. שזה דווקא, זה חלק מהתבגרות. זה חלק מטורף, כן. כן. זו הייתה תקופה שהייתה לי מאוד חזקה. שכאילו לעצמי, בעצם שמה להבין בעצם גדלת כזה מה כן, שהבנתי שאני, אני זה, אני בזכות מי שאני. לגמרי. אני חושבת שפז הוא פשוט חלק ממך. כן. שיר ברדיו. איזה שיר? שיר ברדיו. יש מלא שירים. אבל יש את השיר שמנצח את הכל שזה ברית עולם, של מתי כספי. אני מת על השיר הזה, איזה קטע, אתם צעירים איתי למתי כספי. כן, כן, אבל היה לזה חידוש של באיזה כוכב נולד, באמת? באותה תקופה, כן, אז זה ככה זהו, כי אתם צעירים איתי למתי כספי, זה היה מאוד מרשים. לא, נראה לי שבהלוויה אפילו השמיעו את ה די, היה מוזיקה בלוויה? רגע, הוא בקיבוץ? בקיבוץ. זה כזה לוואה חינולית? לא. לוואה צבאית? היה לוואה צבאית. גם על זה עשו לי עניינים. למה? כי מי אני שאני אבקש לשים מוזיקה בהלוויה, ומי אני שאני אדבר בסוף הם לא היה להם מה זה מי עד? אבל כאילו את כמו בת משפחה, ואם היית בדודה? ואת הם אמרו לי שזה הלוואה צבאית, והם באו אליי בזיהוי גופה, פעם ראשונה שמישהו ניגש אליי ובכלל כאילו דיבר איתי, כי עד לפני כן זה היה מין את לא משפחה, אז אני לא מחויב לדבר איתך ולהביא לך מידע. זה פשוט עזיה. אז הם באו אליי ואמרו לי שזו הלוואה צבאית וזה לא כזה מתאים, ואם אפשר לוותר על השיר ו לא, אי אפשר. לא, אני רוצה את השיר. אז רגע, אז את מגבירה או מנמיכה? היום אני מגבירה. כן? כן.
אבל אז רגע, איזה ביצוע זה של משה בן ארי? או של מתי כזה? ברדיו יש רק את של מתי כזה. אני לא שמעתי בחיים כמו שבן ארי שר את זה לדעתי. זה כזה ביצועים שמוצאים... נחפש את זה. ביוטיוב. מהתקופה שמשה בן ארי עושה כזה מוזיקה רגועה ו... כן. מעניין. אז תגידי, אני רואה שאת עושה עדיין, אבל מחוות כל יום שנה. את חוגגת גם את היום הולדת וגם את יום ההזכרה? ביום הולדת אנחנו מציינים. השנה היינו... הייתי עם כל המשפחה שלו בחול. די! כן, אז הלכנו לאיזה מקום יפה, הפרחנו בלונים. יו. איחלנו לו דברים טובים. והיינו ביחד, שזה בעיקר מה שכזה... מה שמחזק. כן, עוזר. ביום הזיכרון והזכרה זה ימים שהם דווקא עוברים יותר ברוגע. לי, כי כאילו... ההזכרה גם? כולם שם. ההזכרה יוצאת בתאריך העברי בדרך כלל. אני, הימים הקשוחים שלי זה ביום עצמו, כאילו לפי הלועזי. גם אצלי. כאילו זה איכשהו יותר כזה מקווץ אותי. אבל זה ימים שאתה מרגיש שוב ביחד, שוב עטוף, שוב כולם סביב הדבר הזה, כולם פתאום... עדיין, גם היום? מתקבצים לכאב, כן. כן, אנחנו מרגישים עטופים... זה קטע, כי כאילו עברו לא מעט שנים, ועדיין עוטפים אתכם, שזה מהמם. כן. אבל ביום הזיכרון, שכאילו כל עם ישראל מתעסק בזה, זה נותן לי קצת חופש. זהו, זה נותן חופש. זה לא... כן, קחו רגע שלכם. בסדר, תהנו. תהנו, אני יש לי מספיק ימים להתעסק בזה. אני כל השנה. לגמרי. דיברנו על דברים מוזרים שאנשים אמרו לך. מה את אומרת אז ל... שתי שאלות. אחת, מה את אומרת בעצם לחברות חדשות שמצטרפות למעמדך? ושתיים, איפה בעצם פגשת מישהי כמוך בפעם הראשונה בעצם? כי היה פייסבוק כבר? כאילו זה 10 שנים, אז אני מניחה שהיה פייסבוק. היה, אבל בגדול העמותה מגיעה אלינו כבר בשבעה. העמותה כבר מגיעה? כן. וואלה. ממש, גם היום, איך שיש איזשהו אירוע. וואלה, זה מדהים. אנחנו ממש, כאילו כל אחת מבררת אם יש חברה, ובמידה ויש, אז כזה מי יכול להגיע אליה, ומי רוצה, ומי באזור כזה. וואלה. כן, אני חושבת שכאילו הם הגיעו אליי בשלב של השיבה, ומגיעות אליי אנשים כבר, נשים, כבר... הן כבר מבוגרות בעצם. מבוגרות יותר, עם משפחה וילדים ונשואות. הן כבר בשלב הבא. כן, באות ומורות לך שהכל בסוף יהיה בסדר. זה מעצבן אבל או מנחם? באותו רגע... או לא קשור. באותו רגע לא יכלתי לראות את זה. זהו, כי זה לא תמיד מעודד. נכון. לא יכלתי לראות את זה בכלל, כאילו, כזה מין... מה הקשר? כן, מה אתם מספרות לי זה עכשיו? אני לא, כאילו, זה קרה אתמול. אבל אחרי זה, כשאתה קצת יותר בפנים, ואתה, הייתה לנו קבוצת תמיכה של כל הבנות של צוק איתן. וואלה, אז איפה, זה קבוצה פיזית? כן, הייתה לנו בצפון ובדרום, היו שניים. וואלה. אז היינו, אני חושבת, 6 בנות בקבוצה בצפון. מדהים. כן. כן, זה היה ממש כזה פעם בשבוע, וזה היה מאוד... זה עוזר? זה עוזר, כי כל אחת עם הסיפור שלה, וכל אחת גם מאוד שונה, כל אחת מגיעה מעולמות אחרים לגמרי, וסיפורים אחרים, וכאילו גם זה קטע לראות פתאום כמה זה מחבר. מאוד. ו... זה גם וכן. מחבר את כל קצוות העם, כאילו כן, לא משנה ממש. אם אתה, מאיפה אתה או מה אתה או מי אבא שלך, זה פוגע בכולם. ממש. וגם כזה מין, זה שההרגשות שלי הן בסדר, שאני לא משוגעת, שאני חושבת דברים מסוימים, ש... זה הגיוני שאני מתנהגת בצורה מסוימת, כזה זה מין מנרמל את הסיטואציה כזה, כן. כולם היו צעירות? כן, היינו יחסית כולנו. זהו, זה חיילים. כן. כאילו, מה הכי מבוגרת? ב-23 מקסימום.
יש לפעמים שזה קבע וכאלה, אז... אז זה כבר מסורת. קצת יותר מאורסות. מאורסות. נגיד מאורסות, זה לא נחשב אלמנות? מאורסות יכולות להוציא כבר... זהו, נכון? יותר קל להם, כן, להיחשב כאלמנה. זה גם תהליך וזה גם לא היית חייך. היית רוצה אבל וגם, אני לא רוצה את הכותרת, אלמנה. לא, לא דווקא אלמנה, אבל היית רוצה איזושהי הכרה מהצבא. כן. את חושבת עליו כל יום? לא כל יום. יש ימים שכזה איכשהו הוא חומק. או שאני מצליחה להדחיק יותר, זה תלוי איך מסתכלים על זה. אבל אני חושבת עליו הרבה. יש לך תמונה שלו בבית? כן. כן? לי נגיד אין תמונה. קטנה כזאת קטנה? שהייתה לנו... מה, הייתה פספורט? הייתה לי בארנק. לא, תמונה שלנו, אבל הייתה תמיד בארנק. כבר אין ארנקים כזה שמכניסים... לא, גם 10 שנים, זה לא כמו היום, שיש לך מיליון תמונות ומיליון וידאויים, כאילו... יש לי מיליון תמונות בבית של ההורים. זה כן. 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 אבל אצלי... אבל בבית יש לך תמונה אחת. כן. אני מבינה את זה. כן. את זה דווקא אני מאוד מבינה. כאילו, לתת לו את המקום, אבל שלא יתפס יותר מדי. כן, אני גם לא יכול... כאילו... אני מתעסקת בזה כי זה החיים שלי. אבל אני גם מאוד רוצה להרגיש שאני יכולה להתעסק בעוד הרבה דברים אחרים. בעוד דברים אחרים. כן, כאילו... אז מה היית אומרת לנשים שמצטרפות עכשיו למעמדך? כי לצערי אני לא רואה לזה סוף בינתיים. נכון. אגב, בהר הרצל יש את הר הזיכרון החדש. היית שם? כן. והרי כל לבנה יש אם, והם השאירו מלא לבנים ריקים. כן, הם יודעים מאוד. וזה גמר אותי. זה כאילו זה שבר אותי שם, היינו בסיור כזה, אנחנו גם, אמא שלי משפחה שכולה, אז היינו בסיור, וזה כאילו אני כזה, לא השאירו איזה 10, השאירו חצי מבנה. כן, המדינה שלנו היא... לא, לא מבטיחה יותר מדי. כן. אז מה היית אומרת? נראה לי שהייתי אומרת להם לא להיות חזקות מדי. כן? כן. ולהיות הכי שברירית שיש באותו רגע. ולא להילחם. על המקום שלך, כזה, מין תדעי מי את ומה היית בשבילו ומה הוא היה בשבילך, וזה מה שחשוב. ואני גם מקווה שאת יודעת, שזה שאולי אנחנו היינו שם קודם כדי קצת יותר לעורר את המודעות לזה. לגמרי. את השיח סביב הנושא הזה כן ישנה משהו בשביל אותם בנות אחרות. אני חושבת שזה באמת משהו שחייב להשתנות. כאילו באמת, כמו שדיברנו על עניין הטיפול, אני באמת חושבת שזה טראומה לכל החיים. כאילו, צריך לטפל בזה. מישהו צריך לקחת על זה אחריות. עכשיו, מישהו ייקח עליי אחריות, בבקשה. חלום של כל בן אדם, שמישהו יהיה אחראי עליי. לגמרי. אז איך נסיים? איזה כיף שבאת. ממש. את מה זה מרגשת אותי, תדעי לך. אני לא מתרגש בדרך כלל, אבל כאילו את מדברת עליו במלא אהבה, וזה מהמם בעיניי שהוא חלק ממך לגמרי. לפחות הרווחת את זה. כאילו, זה נראה לי לא מנחם בשום צורה. זה מנחם באיזושהי מידה. אבל אני הכי מאחלת לך שתמצאי אהבה גדולה כמוהו, כי... תודה. כי את בן אדם מהמם, אבל אני באמת כאילו... אני כאילו אומרת... כשמישהו יודע לאהוב, אז הוא יודע לאהוב. כאילו, לא חבל לבזבז את זה. אני גם באמת יודעת לאהוב. רואים עלייך. כאילו, אני חושבת שאין בן אדם שלא רוצה תמיד להרגיש אהוב ונאהב. נכון, אני מאחלת לך. תודה. איזה כיף שבאת, תודה שבאת. תודה.